בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, אדון טל היפה. אחי יקר, בוקר טוב. מה קורה, חביבי, מה מצב? ברוך השם. וואלה, הרבה, איפה כל החבר'ה? הם מתחבאים פה בשיחים. איזה חרות, חרות. יאללה, תצאו, תצאו. סתם, אנחנו היום שלוש. נזיינו אותה בטיול קצת ספורטיבי יותר. דקה, כפרה, אני אראה קצת אוויר למה זה. חבר'ה, יוצאים שלוש כלים. מדובר פה על איזה 80-90 קילומטר, הבנתי. משהו. מה לאיפה? אנחנו עכשיו מגן יבנה לכיוון גבעת ברנר, דרך נווה מבטח, חדרה, גבעת ברנר, משם לקיבוץ חולדה. כמה זה פלוס מינוס? כל המסלול. 90. יפה. יפה. כמה שאפשר. בדרך אגב לא הכוח המעניין פה, הכלי באמת נוח. הוא באמת נוח, כשאתה מקבלנו אותו לזה המשקל, האוויר, כל הדברים האלה, גורמים שיקוף, הכלי נוח.
מה? GPS. תותח. אבל יש על מה לדבר. יש על מה לדבר. אבל מפה עכשיו אני מפעיל את האופרוד, אין לי... אנחנו... אין אחריות. כמה עד עכשיו עשינו? 47. נחויה עשית? איך? יפה. וואלה, סבבה לגמרי.
תראה מה קורה. תמיד שאם היית עכשיו פה עם שלוש טרקטורונים בנזין לא היית יכול להיכנס. מהרעש, אנשים כבר היו נגלים מהפרצופים של אנשים היית יוצא. נכון. עכשיו הם ראו אותנו נכנסים, ראית באיזה ברכה קיבלו אותנו? מצביעים עלינו, עושים לנו שלום, זה... לא, כי זה הכירו אותך, כנראה מכירים אותך כבר, נהיית מפורסם. נהיית סלב נהיית, כן, נהיית סלב. בסוף אני אתחיל לקחת ממך כסף על הפרסום, אחי, מה אני אחר פה? מה זה פה? כל הפרסום תיקח אותו אליך. אה, ככה התחלת לדבר, הבנתי, בסדר. לבריאות, אחי. לא, חס וחלילה. איזה תחושה, ראית? עכשיו אני כבר לא צריך אותך, מה, מי אתה בכלל? אני רק ספרטן, אח שלי. אה, ספרטן. שמענו עליך. אני רק ספרטן. אז זהו, נו. 26-25, אתה רץ, אחי. לא, לא, אני רק ספרטן, אח שלי. אתה יודע מה, אפילו לא שם נעליים, אחי. רץ זה היחף, אחי. חכה, עד אל תסגור את הבסטה.
כמה? 97 קילומטר? יפה. וואלה, את האמת הכי ציפיתי ליותר, אבל בסדר. איך כסחת, כי הם שוגע. היה טוב. רגע, צלם בסקלות, אחי. אבל איך נדע שאתה לא משקר עלינו? איך אני אדע? עכשיו, איך אני... ללכת בארץ, תשאל אותנו ספרטן. כן. 97 קילומטר, 68 וחצי וולט. הכלי נכבה ב-61. יש לי לפחות פה עוד 20-30 קילומטר. בוודאות, כבר עשיתי, לא... יפה.